תראה איזה יצירת אומנות יש לי פה. תסתכל מה זה. זה שני ריבועים דופקים אחד את השני. ציפלה. הלו. שלום. שלום. הקנרית היחידה שמצלמים אותה, ותתפוס תחת עכשיו. ידעתי תמיד שאני לא, איך נאמר, לא סטרייט. אני הייתי משוכנע שגם אבי עושה את זה, ושכולם עושים את זה. יש אישה בבית, יש ילדים בבית, ואתה לפעמים עושה את זה גם עם גברים, זה לא דרך העולם. אתה זוכר את הפעם הראשונה? הפעם הראשונה, ראשונה, הייתי בן 4. זו הפעם הראשונה שבאמת ידעת מה אתה עושה. שידעתי מה אני עושה וכדומה, זה היה כבר בגיל 12. הייתי יושב על הספסל, יותר לכיוון העצים, איפה שיש יותר שיחים, והיה בא מישהו מתיישב לידי ומתחיל לגעת בעצמו, ואני נוגע בעצמי, ואז התחלנו לגעת, איש ברעהו. הלכתי לסרט יום אחד, כשנכנסתי לקולנוע ראיתי גבר נאה יושב שם, אמרתי, וואו, איזה חתיך, חבל. ישבו אנשים לידו, ולא יכולתי ללכת לשבת לידו, ו... ואחרי מספר ימים טיילתי בשפת הים, מקום שהיינו קוראים לו שטריך. הוא שר את השיר The Was a Boy. שיר מאוד יפה. אתם מכירים את השיר הזה? There was a boy, a very strange enchanted boy. אז אמרתי לו, אתה רוצה ללכת לטייל קצת? עם חיוך, הוא אמר לי כן. הוא היה גר בקומת קרקע. הייתה מרפסת. אני נכנסתי מהחצר, קפצתי למרפסת פנימה, נכנסנו לחדר. היה מה שהיה, אחר כך יצאתי החוצה, קפצתי החוצה, יצאתי לרחוב, והוא בא לרחוב אחר כך, תמיד היה מלווה אותי הביתה. וקבענו לעוד יום, ולעוד יום, ועוד יום, ויום עוד אף יום, ו... פתאום זה היה כל כך טבעי שאנחנו ביחד כל הזמן. ומה שהיה מדהים עם הדבר הזה ש... הוריי אף פעם לא ידעו ולא העלו כלל על דעתם. הוא היה בן 38, אני חושב 38-9. ואני הייתי נער בן 17. חגגתי פה את... יום הולדתי ה-17, הוריי לא היו בבית, ורקדנו והתחבקנו, והייתה פה להקה כושית. עמדנו ג'וני ואני, חבוקים ככה, עם הכושים, ומישהו צילם אותנו. מי שראה את זה חשב, הם ערומים. אמא שלי קמה בבוקר ואספה את הבגדים ונפלו התמונות מהכיס. ואז היא אומרת לסבתא שלי, עם שחורים הוא כבר גם הולך. ואני שמעתי את זה. הסכמתי בכעס, לקחתי את המזוודה מהארון מלמעלה, שמתי אותה והתחלתי להכניס בגדים. אז היא שואלת אותי, אפשר לדעת מה אתה עושה? אמרתי, את רוצה שאני אשאר בבית? מילה, אני לא רוצה לשמוע על הנושא. קפה עם סוכר? כן, בבקשה, שניים. קפה עם סוכר? שניים?
כל כך פשוט להשקוט אתכם. אתם רוצים כדור? רסיטל. שמעת על רסיטל? שו, אתם מחווים דווקא אינטליגנטים למרות כלכי מערך. אבל איך אתה יכול להיות סטרייט? איך אני יכול להיות סטרייט? מה אני אעשה? ניסיתי, לא עובד. זה כל כך משעמם. מגיל, זה לא משעמם. אני לא מדבר על החלקים המגילים, בואו לא נדבר, אנחנו שותים עכשיו קפה. כי זה תקופות, תקופות טובות, תקופות רעות. הלו? אתה מכיר את הבת הפנים הזאת? אני לא אוהב אנשים שיושבים ככה. זה נורא משעמם. אני אתמול הייתי במסיבה. ורקדתי שם. היחידי שהזיז את התחת זה הייתי אני. כולם היו שם אוכצ'ות. ילדים קטנים. מה אתם צוחקים? אתה מצחיק. אמרתי, מה המצחיק שאני עושה? ככה? זה מצחיק? אבל אתה תגיד משהו מצחיק. הם מתחילים לצחוק לפני שאני אומר משהו. למה? זה גם ריקנות. נחמד לי להיות בקשר עם אנשים צעירים. אני כל כך, הם כל כך שקופים לי עם הדברים שהם רוצים ומה קורה אצלם, זה משעשע אותי. וכל העמדות הפנים, על מי אתה עובד? עליי. אני מכיר אותך כשעוד היית זרע. אז מה? מאז ש... בן זוגי נפטר, היה לי סקס, אבל לא מערכת יחסים. תבוא, היה לנו סקס, היה נחמד, עשינו, לך הביתה. מתי נתראה? תבוא אליי שוב בשבוע הבא. באת, עשינו, היה... אבל לא, לא, לא בניתי זוגיות חדשה, לא יכולתי, זה לא... אל תשכח, אחרי כל כך הרבה שנים, אחרי 44 שנים שחיית עם, עם, עם אותו בן זוג, די. סקס בגיל הזה הוא לא חשוב. מתי הוא מפסיק להיות חשוב? הוא הפסיק להיות חשוב ו... לפני כחצי שנה, לא שתובעי שנה. ומה קרה שהוא מפסיק להיות חשוב? זה לא גורם בחיים. נחמד לי לשבת עם אדם צעיר, כמוך או כמוהו, לקשקש, לתת לך ליטוף, כן? אבל לא שזה עושה לי מבחינת הזין משהו. אתה עד לפני חצי שנה? אתה עוד לא הספקת להתפשט והזין שלך כבר היה בפה שלי. היום, להתאבד? או לא להתאבד, להיות או לחדול. זה הבחירה היחידה. אז ככה, אז אני קם בבוקר ואני הולך ל... כל מיני, לסופר, מה שצריך לעשות, או לקופת חולים, לפעמים אני אוהב לבקר שם מדי פעם. והצרכים של היום-יום אצלי זה לא רק החלב והגבינה והלחם, אלא מה אני עושה אחר הצהריים היום?
יש לי חבר טוב, לעתים הוא בא, לוקח אותי עם הטוסטוס, אנחנו נוסעים לבקר חבר, אוכלים צהריים יחד, או שהולכים לגן מאיר שם לבית של האגודה, ושותה קפה, ופוגש את זה, ומקשקש עם זה, וצוחק עם זה, וואי, צהריים, אז אני הולך לאכול משהו. ואז אני חוזר הביתה, יושב על הקורסה, מדליק את הטלוויזיה, הטלוויזיה נדלקת, ויש לי תוכנית, ופתאום אני נרדמתי, לא להרבה זמן. עכשיו, יש המון פעמים שאני הולך לתיאטרון. ביום שלישי אני הולך לאגודה, ערב גיבוש. אני חוזר הביתה ואני הולך לישון. ואני קם בבוקר, אוי, היום אני אלך לשוק. מזמן לא הייתי בשוק, ואני מת להסתובב בשוק, זה כיף לעשות. ואני יוצר שם ואוכל צהריים, חוזר הביתה ונח. ומדליק את הטלוויזיה, ועוד יום עבר, וכך עובר עוד יום ועוד יום ועוד יום. ומגיע יום שישי, אנחנו תמיד החבר'ה שלנו הולכים לאכול אצל מישהו, או שהולכים למסעדה טובה לאכול, או שעושים ערב קלפים ומשחקים קלפים. הולכים הביתה והולכים לישון. הרצון שלי זה להכיר מישהו ולהיות רק איתו תמיד. זה יכול לקרות. זה לא דבר מקרי. זה יכול לקרות. אבל not very likely. אלה לא דברים שאתה מתכנן אותם. עכשיו אני אלך להכיר מישהו ואנחנו נחיה ביחד. אלה דברים שקרו. עובדה ש 44 שנים היה לי רק את ג'וני, ומי עשה ג'וני איננו, אז אנחנו לא חיים, אין לי בני זוג. יש לי זיון פה וזיון שם, אבל לא בני זוג. אם אתה מתאהב במישהו, אז אתה מתאהב בו, וזה קורה עד שזה נגמר לך, ופתאום איננו.